אני מציגה במהירות את הדובר הבא, אבי ברמן, פסיכולוג קליני, מדריך, פסיכואנליטיקאי, אנליטיקאי מנחה ואנליטיקאי קבוצתי, חבר במכון תל אביב לפסיכואנליזה בת זמננו, במכון הישראלי לאנליזה קבוצתית. יוזם ויו"ר ראשון של המכון הישראלי לאנליזה קבוצתית, ממייסדי עמותת בסוד שיח לגישור בין קבוצות בקונפליקט, ראש התוכנית לטיפול קבוצתי בתוכנית לפסיכותרפיה פסיכואנליטית בפקולטה לרפואה של אוניברסיטת תל אביב. היה ראש מסלול 10 שנים. מורה ומדריך במוסדות אלה, כותב משותף של הספר קורבניות נקמה ותרבות הסליחה, יחד עם מרים ברגר ואיבן אורליץ', עורך משותף של הספר Sibling Relations and the Horizontal Access in Theory and Practice, יחד עם סמדר אשוח, רוטלג' 2022, ועורך משותף של הספר Tolerance, a Concept in Crisis, יחד עם גילה עופר. אבי, בבקשה. אוקיי, אז שלום לכם. נורא כיף לראות אתכם פה. חלק מהרעיונות שאתם תשמעו, הם נולדו בעצם בתוך שיחות עם חלק מהאנשים כאן, רובנו בעצם. תסלחו לי עוד שנייה. ועכשיו נהיה קצת מאוחר. שומעים אותי? בסדר. עכשיו נהיה קצת מאוחר ויש לי דברים נורא חשובים להגיד, ואני לא יודע אם יהיה לכם כוח ואתם בקושי אכלתם. אז הנושא שלי זה רחם הסייבר והתינוקות השבויים על הכיתוב ברשתות החברתיות. למרבה הפלא זה הפרק האחרון שנכתב לספר, כי פתאום אמרתי, רגע, אנחנו חיים בתוך זה ולא נגיד על זה מילה. אז חקרתי כמיטב יכולתי במושגים פסיכואנליטיים וגרופ אנליטיים את הנושא הזה. ולשם כך אני רוצה להתחיל ישר מהשטח. אני רוצה להראות לכם ולהקריא לכם צורה של כיתוב ברשתות החברתיות. וההתחלה לא תהיה פוליטית בכלל. אנחנו נרחיק את עדותנו ונזכר בקרירות, כמעט באדישות, במשהו שאנחנו היינו כולנו שותפים לו, וזה הוויכוח בין מתנגדי החיסונים למחייבי החיסונים בתקופת הקורונה. והרקע למה שאנחנו נראה תכף על המסך, זה האינפורמציה ששרון פרייס, כמשתתפת באיזשהו מחקר, חזרה עם האינפורמציה שהבוסטר, היעילות שלו מגינה פי 11 מאלה שלא לוקחים חיסונים. והיו אנשים שלא אהבו את זה. אז הנה מתחיל שיח ברשתות החברתיות, אנחנו מקבלים משהו שנראה בהתחלה כמו שיחה ואחר כך בהדרגה פחות, שעוסק בשאלה הזאת. אומרים מתנגדי החיסונים. דרך אגב, מועתק מילה במילה, זה הרבה יותר ארוך מה שאתם תראו כאן, אני נורא קיצרתי את זה בשביל להגיד נקודות מרכזיות. אז אומרים מתנגדי החיסונים. התו הירוק זה דבר נורא שגורם לאפליה, והפיכת החברה לחברה של בעלי זכויות ואזרחים סוג ב'. אני קוראת לאנשים לעשות כמיטב יכולתם ולא להפלות אנשים על בסיס כלשהו. אנחנו צריכים חברה בריאה ולא חבורה של חולי שליטה. יש לנו כאן אנחנו, יש כאן פנייה לצד השני, וזה נראה כמו שיחה. מישהו בצד שלה מתעצבן כבר בשלב הזה, וכותב, צאו לנו מהווריד, לא נתחסן, בטח שלא נתרום את ילדינו למדע מפוקפק, 4 מיליון מחוסנים מתוך 9, איבדתם את זה, מכאן זה רק ילך וירד, תתפטרו, נכשלתם, רשעים ארורים. מתחילים לטעום טיפה את הכעס. אבל מישהו ממחייבי החיסון, למרות שהוא נעלב, הוא מנסה להרגיע. למה אתה מקלל? ולמה אתה מאחל לאנשים דברים רעים? מאיפה הרוע? לא חיבקו אותך כשהיית ילד? מישהו חושב אחרת מכם ואתם ישר נהיים גיבורי מקלדת? וואו. שלב ב' אחר. כאן יש כבר כעס והתחות וחשדנות,
ואנשים כבר לא מייצגים את עצמם, כל אדם שמדבר ברשת הוא נציג של קבוצה. נולד הם. והמתונים נשמטים מהשיח, שזה מאוד משמעותי. ברגע שהטונים עולים והכיתוב מתחדד, האנשים המתונים נעלמים מהשיח. נשמעת הניסוחים, והם רואים את זה גם ואומרים, למה לי את זה? אני רוצה לחזור לסדרה, וזהו, אין אותם. מתנגדי החיסון אומרים, נמאס כבר מהפרייס הזאת, כל עוד היא תאיים, היא תאוים. והאמת שנאמרת עליה צריכה להישמע, אבל כרגיל, משרד החולי משתיק כל מה שלא תואם לאג'נדה שלהם, כמו שמסתירים תגובות שנפגעים מהחיסון. ומישהו ממחייבי החיסון עונה לו, ככל שעובר הזמן ויש יותר הוכחות ליעילות ולנחיצות של החיסונים, מטורללים מהכת של המתנגדים עולים בדציבלים שלהם. בסוף זה עלול להיגמר ברצח. חייבים לשים סוף לכת הזאת ולאתרים שלהם ולהגדיר אותם ככת מסוכנת ואת החומר שהם מפיצים ברשת כהסתה. זה צריכה להיות פעולה בינלאומית ונשיא ארצות הברית ביידן כבר הגדיר אותם כרוצחים. זה עוד לא הסוף. עכשיו אנחנו מגיעים לשיא. בשלב השלישי יש לנו עימות שבו נשארים רק הדומים והקיצוניים, כל השאר הלכו. הכיתוב הופך לאויבות, יש לנו איחולי רע הדדיים, ואז אנחנו פוגשים לראשונה שנאה. אומרים מתנגדי החיסונים, תתקדם לרביעי ולך לחסל את ילדיך הבריאים ולא לפקוד שהם יצאו עקרים במקרה הטוב. וכן, אני עושה טובה לעצמי, מצידי תזריק ציאניד לעצמך. מתים יש בהמונים מהחיסון, אבל אתה בת יענה שטומנת ראשה בחול, ולא רואה כלום ממה שקורה סביבך. בגלל אנשים כמוך הייתה שואה, תתבייש. ומחייבי החיסונים לא נשארים חייבים. אני שם עליכם קצוץ גדול ולא רואה אתכם ממטר, ואתם תמשיכו, כת מתנגדי החיסונים לנבוח. מה אכפת לי מכם ומהילדים הקקות שלכם? מקסימום אחד ימות ואז תביאו עוד ילדים. אתם גם ככה כל היום משריצים בלי הפסקה, אז ימות אחד מהילדים מהחיסונים. ככה זה מילה במילה. תסלחו לי שנייה, ואני רוצה לנסות בכל זאת. עכשיו זה נראה לי יותר טוב. מה שאנחנו... תגידו, נכון שהערב הזה מצחיק? מה? יכול להיות. יפה. בסדר. בואו, עד עכשיו זה היה חומר מהשטח. עכשיו נכניס איזושהי המשגה. המשגה הראשונה שאנחנו צריכים להכניס זה אנחנו והם. מרים ברגר ואני כתבנו על זה פעם מאמר, אני אראה לכם חלק מהעקרונות עוד שנייה, ואני רוצה להגיד לכם מה שאנחנו והם זה מושג שאנחנו עכשיו כבר די מכירים אותו, משתמשים בו בכל מיני מקומות. תכף נזכור את העקרונות שלו, אבל לפני הכל אני רוצה להגיד לכם את הדבר הלא אינטואיטיבי בקשר לאנחנו והם. חלוקה לאנחנו והם, פועלת כמו אינסטינקט חברתי אוניברסלי, והיא קודמת לדעות ולאידיאולוגיה. דעות ואידיאולוגיה רק אחר כך. קודם כל פיצול לאנחנו והם, ואנחנו נמצא כבר את הסיבות למה אנחנו מתפצלים לאנחנו והם. את זה אנחנו הראינו בכל מיני תצפיות, אני לא נכנס לזה כרגע. קודם כל הפיצול לאנחנו והם, ואחר כך האידיאולוגיה. האידיאולוגיה יכולה נורא להתאים, ואנשים יכולים נורא להזדהות איתם. אבל הפיצול הזה נמצא בתוך הטבע האנושי. עכשיו, באופן כללי, אתם רואים מה שמוצע פה על המסך, אז אני רוצה להגיד שני דברים. אחד, זה שאנחנו יכולים לראות בזה ערך חיובי דרוויניסטי. דרווין היה מרוצה מהחלוקה לאנחנו והם. למה? מפני שבחלוקה הזאת אנחנו יוצרים שתי קבוצות מלוכדות. הן מתלכדות אחת כנגד השנייה, אבל כל אחת מקפיצה את התפקוד שלה כתוצאה מכך.
יש משהו ברקע, זה מפריע להם, זה מאיים עליהם, כתוצאה מזה יש קפיצה של התפקוד שלהם. אני רוצה להזכיר שאנחנו והם זה לא רק מלחמה, גם המונדיאל זה אנחנו והם, הוא יכול להיות גם משחקי. גם כל צורות שיתופי הפעולה בין ארגונים מנוגדים הם מבוססים על אנחנו והם. עכשיו, מה שמיוחד בהתלכדות הזאת, שקבוצת האנחנו מחבקת את הדמיון ומרחיקה את השוני, אנחנו ראינו את זה בהדגמה שעשיתי, היא מבוססת על שייכות משותפת ואידיאליזציה, תוך כדי כך היא מסמנת את הבלתי שייכים ומדירה אותם. החלק השני של שני הסעיפים הבאים, הם כבר נחשבים למנגנוני הגנה, אחרי שזה נוצר באופן יצרי, הם כבר נחשבים למנגנוני הגנה, ושם אנחנו מקבלים את זה שקבוצת האנחנו מייחסת לעצמה את הטוב ואת התום, והרע וסיבותיו מיוחסים להם. הם הופכים למיכל של השלכות. וכאן אנחנו פוגשים את החלוקה לאנחנו והם, תואמת בדיוק למה שאומרת מלאני קליין על השלב הסכיזופרנואידי. השלב הסכיזופרנואידי, אני אגיד את זה לאורחנו, שאולי אתם לא מכירים כל כך את הטרמינולוגיה, זה סוג של, נקרא לזה מצב נפשי, שבו הטוב משוייך לי והרע משוייך החוצה. בתוך זה אני מרגיש נרדף. מפני שאם אני משליך את הרע כלפי חוץ, אז הרע שהשלחתי הופך להיות רודפני כלפיי. זה הפרנואידי בתוך הסכיזופרנואידי. והסכיזו מסמל את הפיצול בין זה שאני טוב והאחר רע. עכשיו זה נחשב כבר למשהו אחר, זה לא היעילות התפקודית שייחסנו קודם דרך דרווין. זה מצב שבו אני זקוק כדי לשמור את הנפש שלי לסוג כזה של פיצול והשלכה. עכשיו, כשאני נמצא בתוך מצב סכיזופרנואידי, למשל כשקיים איום חיצוני כמו הקורונה, למשל שזה קיים, אז חלק מהחוויה הסכיזופרנואידית כוללת בתוכה ודאות. הנה מדד טוב לבוחן המציאות. הם אשמים. וזה מדד טוב לבוחן המציאות, וזה שאני נמצא בתוך קבוצת הדומים שלי, רק מתקפת את זה שזה בוחן המציאות הנכון. לפני שאני עובר הלאה, אני צריך להגיד שכל מה שאמרתי עד עכשיו, דרך אגב, אני הראיתי כאן את התמונה הזאת, כדי להזכיר רעיון אחד שהוא חשוב, בגלל שאנחנו נמצאים כאן גם עם חשיבה של אנליזה קבוצתית וגם חשיבה של פסיכואנליזה, אז לקחתי את הפתית שלג הזה, שהרבו לצייר אותו ולתאר אותו בתקופה שבהם דיברו על הכאוס והפרקטלים. פתית השלג הזה מורכב מהרבה פתיתי שלג קטנים, שכל אחד מהם מכיל בדיוק את צורתו של זה שמעליו. ומעל הפתית שלג הזה יש פתית שלג עוד יותר גדול שמכיל אותו בתור נקודה במרחב. זאת אומרת שאנחנו יכולים להסתכל על התוך אישי, הבין אישי, קבוצתי, חברתי, לאומי, בינלאומי, כתהליכים מקבילים, שבסופו של דבר מה שיכול לעניין אותנו זה שהם ניתנים להמשגה באותה מערכת מושגים כמו פסיכואנליזה ואנליזה קבוצתית. אחרי שאמרתי את זה, אתם תראו שאני עובר בלי להסביר בהמשך, מדוגמאות קליניות תוך אישיות לדוגמאות חברתיות, בגלל שאני רואה אותם במסגרת של תהליכים מקבילים. אוקיי. אני רוצה להתייחס ללמה קראתי לרחם הסייבר בשם רחם. ואז יש לנו 4 מאפיינים של הרחם הזה, שבגללו אני מציע את השם רחם. דרך אגב, בקריאה הפופולרית שלנו, הפשוטה, קוראים לבועת הסייבר בשם אקו צ'מברס, חדרי הדהוד, ככה קוראים לזה. והם לוקחים רק רעיון אחד, הם לוקחים בעצם 2 רעיונות, אחד שזה חדר, יש לו קירות, הוא סגור, והשני הוא שחלים בו תהליכי העצמה. בסדר. אני רוצה להוסיף על זה ולתאר את זה במושגים שיכולים להיות קרובים לליבנו, בעיקר של אנשי המקצוע שיושבים כאן, ולתת לזה 4 מאפיינים. אחד זה ביטחון, השני זה שפע, השלישי זה סיפוק מיידי,
והרביעי זה טוהר ניקיון, טוהר במובנים של ניקיון, ואני רוצה להגיד, אלה מאפיינים שיכולים להשתמש ברחם כמטאפורה למה שקורה בתוך בועת סייבר במובנים של הכיתוב בתוך רשתות הסייבר כפי שאנחנו מכירים אותו. עוד מילה אחת לפני שאנחנו ממשיכים, זה כמעט אנקדוטה יחסית למה שאנחנו הולכים לדבר כאן, ובכל זאת אני אגיד שבאנליזה הקבוצתית פוקס השתמש במילה מטריקס, לציין את רשת התקשורת שקיימת בין אנשים. זאת אומרת, רשת התקשורת, רק שאנחנו טוענים שרשת התקשורת הזאת, בדברים שאני הולך להגיד כאן, היא מתפקדת כבועה. מה שמעניין זה שהמילה מטריקס בלטינית זה רחם. יש לה שלוש משמעויות, רשת, רחם ומצה. זה בלטינית. ככה שאנחנו כאילו חוזרים לנושא הזה ממקום אחר. ועכשיו אנחנו רוצים לדייק במה שאני רוצה להגיד לכם על המאפיינים של בועת הסייבר כרחם. נתחיל מחוויית הביטחון, שפה אני רק רוצה להוסיף דבר אחד. חוויית הביטחון הרחמית מתרחשת כתוצאה מכך שאנשים בתוך הרשת החברתית מגדירים את עצמם כדומים ואת כל השאר כ-not me. יש אני, ואנחנו כולנו כרגע לצורך העניין הזה אני אחד, וכל השאר הם not me. ברגע שיש not me אני יוצר גבול, ואז השילוב שבין שייכות והגבול שנוצר על ידי ה-not me נוצרת איזושהי הרגשה של סגירות ומקנה חוויה של ביטחון. עכשיו נדבר על השפע. הרשת החברתית נותנת חוויית שפע. חוויית השפע הזאת היא סובייקטיבית. יש לנו כאן שפע של עניין, שפע של מערכות יחסים, יש לנו שפע של הערכה שאנחנו מקבלים דרך הלייקים על כל דבר שאנחנו נוציא בתנאי שאנחנו נשאר שטחיים. אגב, נקבל כמה לייקים שאנחנו רוצים, אבל זה מתגמל הערכה עצמית וזה גם מוכח דרך אגב. יש צרכים אפיסטמולוגיים, הצרכים של ההכרה מסופקים על ידי הרשת החברתית. זאת אומרת, הרשת החברתית אומרת, אנחנו ניתן לך, נספק לך את כל הידע שאתה צריך. ואנחנו נעשה את זה במנות כאלה קדושות, עד שאתה כבר לא תבדוק כלום. לא יהיה לך מוטיבציה, יש לך מה שאתה צריך, אתה מרגיש ככה, אפילו שזה סובייקטיבי, ואז תיפסק הבדיקה שלך, אתה אפילו לא תדע מה שאתה לא יודע מהבחינה הזאת, שנמצא מעבר לממברנה של הבועה. בכלל אפילו עוד לא הגענו לניצול של בועות הסייבר על ידי גורמים חיצוניים. הכל קורה, עכשיו תשימו לב מעצמו. זאת אומרת, אנחנו משאירים את הטבע האנושי לפעול כמו שהוא יוצא, ויש לו את האמצעים הטכנולוגיים בשביל ליצור בועות סייבר, הוא יוצר. אם אנחנו חושבים שמנהיגות תשתמש בזה, קודם כל קיים את הרשת החברתית, קודם כל קיים השיח בין מתנגדי ומחייבי החיסונים, זה סופח לתוכו מנהיגויות. יש אנשים שירצו להיות מנהיגים בתוך הרשת החברתית, ויש אנשים שלא נורא התעקשו על זה. כי למשל, בתנועת המחאה אנחנו פגשנו ריבוי של מנהיגויות, זה משהו אחר לגמרי, זה לא ניצול. אנשים שיש להם מה לתרום, הם תורמים, גם אנחנו הערב הזה תורמים את מה שיש להם לתרום. בואו נדבר על סיפוק מיידי. אלכסנדרה למה, הפסיכואנליטיקאית שהייתה כאן במכון, היא טוענת ככה: הממשק של ילדים ומסכים משחק תפקיד משמעותי יותר ויותר בחוויה הפיזית, הנפשית, המינית שלהם. לפי למה, גירויים כאלה אינם דורשים עבודה נפשית מורכבת, והם יוצרים תרבות של סיפוק מיידי, צרכנות מוגברת, מציצנות ואידיאליזציה של אקסיביציוניזם. זאת אומרת שאנחנו יכולים לחשוב בעקבות מה שהיא אומרת, שיש לנו במסגרת הסיפוק המיידי גם
את כל מערכות היחסים הפשוטות שאנחנו יכולים להגיע אליהן בקלות. אנחנו יכולים למצוא את השותפים שלנו באמצעות יישומים מקוונים פשוטים. אנחנו יכולים לשנות את הבחירות שלנו, כמו בבחירת סרט בנטפליקס. הסרט הבא בטח יהיה יותר טוב ויותר כיף. במונחים פסיכואנליטיים, הזמינות ההולכת וגוברת של סיפוק מיידי ברחם הסייבר, עשויה להשיג לאחור את ההישגים שהושגו בתהליך קשה של סובלימציה ומאמץ, עיבוד של איסורים אדיפליים, ותוך שימוש במשאביו הפנימיים של האדם, שבין השאר מבוססים על החוויה האנושית המכרעת של היעדרות וחסר. אנחנו מתפתחים דרך היעדרות וחסר. אם הרשת החברתית נותנת לנו את הצרכים האלה ומספקת לנו על כל פנים בחוויה הסובייקטיבית שלנו את מה שחסר לנו, זה נחשב לעצירה התפתחותית, גם אם היא כלל אנושית. ועכשיו אנחנו מגיעים לסילוק של ביטויי החירות. מתוך זה אני דוגם. השתייכות לקבוצות רשת חברתית עלולה לכלול באופן לא מודע אדישות מובנית להדרה של אחרים. המודרים הופכים להיות שקופים. כל משתמש הופך מבלי משים לצופה מהצד להדרתם של אחרים, בעוד שהוא בעצמו עסוק בשמירה על שייכותו. מרכיב של אי סובלנות למציאות הבין-אישית מובנה לתוך השייכות לקבוצות הסייבר. בעוד שהאווירה של הקבוצה נראית ומרגישה מסבירת פנים, היא עלולה להיות לא סובלנית כלפי מי שהיא מוצאת לא מתאים על פי הנורמות הבלתי כתובות של שייכות והשתייכות. זה דברים שיכולים לעבור לנו מתחת לרדאר. אתם יכולים לשאול את עצמכם כמה שמתם לב לאנשים שנעדרים פתאום מהרשת. אתם לא יודעים עליהם הרבה. וכאן אנחנו מגיעים למשהו שהוא כאילו יותר מוקצן מאשר הפניית עורף לאחרות. וזה הפטור מלפגוש את האחר. אני רוצה להביא כאן מאמר קליני של קטע קצר, מאמר קליני של דניאל כנפו, שהיא מתארת, הגיע אליה מטופל, שבת הזוג האינטימית שלו הייתה בובת פלסטיק מיפן. עם אברי מין מתפקדים, היא מושקעת ומתוקתקת, היא עולה $3,000, היא מגיעה בחבילה, היא משאבה. האנשים האלה, כמובן, יוצרים קבוצת וואטסאפ. הקניינים והמשתמשים של בני הזוג האלה של בובות הפלסטיק יוצרים קבוצת וואטסאפ והם משוחחים שם. תכף אנחנו מגיעים לשיחה שלהם שם. אחד מהם מגיע לדניאל כנפו והיא מטפלת בו והיא חותרת להבין לעומק את המקום שממנו הוא בחר ככה, וגם שואלת שאלה, האם יכול להיות כאן תהליך התפתחותי טיפולי, שבעקבותיו אולי הוא יתגרש מהבובה שהייתה עד עכשיו אשתו. כן, בסדר, תודה. הוא יתגרש מהבובה שהייתה עד עכשיו אשתו, ואולי יבחר לו מישהי בשר ודם. על כל פנים, בקבוצת הסייבר לא נראה שחסר להם משהו. הם במצב רוח טוב. אומר אחד, אין לחץ, אצלי הכל בצ'יל. אומר השני, עכשיו אני כבר לא אאבד חצי מהנכסים שלי לאיזה כלבה. ואומר השלישי, אני רוצה ליהנות מכל הסיפוק הגשמי בלי אף אחד מהקשיים בעולם האמיתי של אדם אחר בזוגיות. ובעיניי זאת הפואנטה. הפואנטה הוא לא רק הפניית עורף לאחרות שבאה מצד בן אדם שהוא שונה ממני ואפילו במידה סבירה. זה פשוט פטור ממפגש עם אדם כזה.
זאת אומרת שיכול להיות שאנחנו יוצרים סוג של הלך רוח תרבותי, שבתוכו נולד פטור ממפגש עם החירות. שם נגמרת הסובלנות. פטור ממפגש עם החירות, פירושו של דבר אפס סובלנות. ועד עכשיו לא אמרתי מילה על האפשרות של לנצל את התהליכים האלה למען אינטרסים. אבל אפשר לנצל את התהליכים האלה למען אינטרסים. אם זה ככה קורה בתרבות בעוצמות כאלה, אולי אנחנו יכולים להרוויח מזה. עכשיו, בעל אינטרסים זה מישהו שרוצה להרוויח מהמצב הזה, יש לו קבוצה שהם ביחד רוצים להרוויח מהמצב הזה, ומה שהם לא יגלו זה שזאת כוונתם. מבחינתם הכוונה הזאת של להרוויח מתוך המצב הזה נשארת סמויה. ואני רוצה עוד פעם להרחיק את עדותי, ולא להתחיל מפוליטיקה, נגיע תכף, אני רוצה להתחיל מכסף. והנה מישהי מפייסבוק, שהיא מנהלת תוכנה בשם פרנסיס הוגן, פתחה את הפה שלה לפני כמה זמן, לא יכלה לסבול את קשר השתיקה שמתנהל בפייסבוק, והיא אמרה, אני יכולה להראות לכם איך כיתוב ברשתות החברתיות עוזרות לחברות האלה להרוויח כסף. והיא גילתה את הסוד, ועכשיו אני מגלה לכם את הסוד. כל שימוש שלכם בטלפון נמדד. זאת אומרת, רואים כמה זמן כל אחד מאיתנו משקיע כשהוא מסתכל על מה. אתם רוצים לבדוק את זה? תתעניינו באיזה חברת של אספקה של צרכנות באינטרנט, יש אחת תמו, הסתכלתי פעם על שעון, אחרי שאני מנסה ברגע שמופיע X להעביר את זה הלאה, פעם אחת אני הסתכלתי שם על שעון, ונשארתי שם 20 שניות. מהרגע הזה למשך חודש, אני פותח את הטלפון שלי בבוקר ואני מקבל שעונים לצוגה. עכשיו, הזמנים האלה נמדדים. ואז, אומרת פרנסיס הוגן, מסתבר שאנשים נשארים ברשת יותר כשהתכנים הם קונפליקטואליים. מזל טוב ליום הולדתך. יופי, 10 שניות. אבל ההוא רב עם ההוא, וכאן גירושים, וכאן סכסוכים, וכאן גנבות, וכל מיני דברים כאלה נשארים הרבה. זאת אומרת שמהרגע הזה, החברות כמו פייסבוק, יכולים להכניס תכנים, להעדיף תכנים קונפליקטואליים, ותשמעו מה שהיא אומרת על זה. היא אומרת על זה ככה, במידה שתוכן בעייתי לרוב מרתק יותר מתוכן לא בעייתי, הרשת מעדיפה את הבעייתיות. הפוסטים שעוררו הכי הרבה תגובות נטו היו אלה שגרמו לאנשים לכעוס או להיעלב. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם משהו על מרק צוקרברג. עד לאחרונה, בעקבות הדברים שלה, עבדו בפייסבוק, ששינתה בינתיים את השם שלה למטה, עבדו קבוצות לבדיקת עובדות, כתוצאה ממה שהיא אמרה. מרק צוקרברג ביטל בשבוע האחרון את הקבוצות לבדיקת עובדות. למה? כי הוא מעדיף את חופש הביטוי. אם מישהו מכם חשב שאין למרק צוקרברג ערכים, הנה תראו, יש לו, הוא מעדיף את חופש הביטוי. כל זה רק כשאנחנו עוסקים בנושא של כסף. עכשיו, בואו נגיע, יש לנו עוד 5 דקות, אולי טיפה יותר. אני רוצה להגיד ככה, האנשים שאני רוצה להציע נוסחה, חלקה בנויה מדברים שהם עובדתיים, חלקה בנויה מדברים שאני מחבר את החלקים החסרים בפאזל, ואני רוצה להציע נוסחה להשתלטות פוליטית על רשת חברתית. לפני שאנחנו מסתכלים על זה, אני רוצה לספר לכם על ואנס, זה ייקח לי 2 דקות, שלומית, אל תדאגי.
יש כל מיני גיבורי תרבות שהם יצרו את השימוש המשתלט על בועות סייבר, השימוש הפוליטי המשתלט על בועות סייבר. אחד מהם, יש כמה, אחד מהם זה ג'יי די ואנס, שהיה אמור להיות הסגן של טראמפ, אבל אחר כך טראמפ ביטל את זה. הוא בא מההילביליז של מרכז אמריקה, מה שנקרא רצועת החלודה של אנשים לבנים עניים, והוא קלט מתוכם סוג מסוים של מחאה. ברגע מסוים הוא ואנשים כמוהו גילו שאנשים שונאים אליטות. אנשים שונאים אליטות. אני אתן לכם דוגמה. הסתבר שאנשים שגרמו לאובמה לנצח, גרמו אחר כך לטראמפ לנצח. אותם אנשים. מה משותף להם? ואז הסתבר שמה שמשותף להם זה שנאת האליטות. אז יש אליטות ושונאים אותם. יש לנו שתי תגליות פה. אחת היא שיש אליטות ששונאים אותם, והשנייה זה ששנאה הוא כוח הצבעה. שתי התגליות האלה משנות עכשיו את העולם שלנו. אז אני יכול לקרוא לסמן את היריב הפוליטי בשם אליטות. אז אני אקרא לו לפעמים אליטות, לפעמים אשכנזים, לפעמים קפלניסטים, או לפעמים שמאלנים בוגדים, אני מסמן אותם כאליטות. ואז אצל חלק מהאנשים, בדיוק האחוז שנחוץ לי בשביל לנצח, תתעורר הרגע של הטינה והעלבון, וזה יביא אותם להצביע כמו שאנחנו רוצים. והנה ההצעה שלי לנוסחה. יש אליטות והן משגשגות על חשבונכם. אנחנו מכירים אותם ואנחנו נשמור עליכם. דרך אגב, טראמפ ב-2016 אמר לתומכיו, אני מיליונר, אותי אי אפשר לקנות. אתם מבינים את המסר? אני מיליונר כמוהם, אבל הם לא יקנו אותי ואני לטובתכם. אנחנו מכירים אותם ואנחנו נשמור עליכם. תזכרו שאנחנו מדברים על אותו מבנה של הרחם הסייבר שאנחנו רוצים לשלוט בו. אז אנחנו מוסיפים לחוויית הביטחון של האנשים על ידי זה שאנחנו מבטיחים להם. אנחנו נגיד לכם את האמת, הם ישקרו לכם, אל תסמכו עליהם. הניצחון שלנו ייתן לכם את מה שנגזל ממכם, תאמינו רק לנו ותסמכו רק עלינו. את זה אני מציע כנוסחה להשתלטות על רחם הסייבר. אולי זה באמת מה שקורה בחדרי חדרים, מפני שהמוטיבציה להשתלטות על בועת הסייבר תישאר תמיד סמויה. הם לא ידעו בזה, זה לא משהו שמדברים עליו. תארו לעצמכם שיש רק פיצול אחד בין אלה שרוצים להרוויח מבועת הסייבר וכל האנשים האחרים שמעוניינים יותר בשיתופי פעולה או באחדות. רק פיצול אחד, בין אלה שרוצים למשול בנו ובין אלה שרוצים הסכמה רחבה. והפיצול הזה מוסווה ומוסתר על ידי סוגים אחרים של אנחנו והם. וכאן אני רוצה להתייחס בכמה מילים, אני מבין שאנחנו מתקרבים לסיום, ומה מצבנו באמת? אוקיי, בסדר, אז פסקה אחרונה, אבל אסור לפספס אותה. לא, בעצם יש לי שתיים. שאסור לפספס אותה. בסדר, אוקיי. אני רוצה להתייחס לנושא של האמת והשקר. אנחנו הרי פגועים, אנחנו פצועים, מזה שיריבים פוליטיים קוראים לשקר אמת, ולאמת שלנו הם קוראים פייק ניוז. אנחנו שואלים את עצמנו איך זה ייתכן, לא מבחינה הכרתית ולא מבחינה אתית. אז אני רוצה להגיד לכם שאין שום קשר בין אמת עובדתית ובין האווירה הפוליטית שאנחנו כולנו נחשפים אליה. האנשים שרוצים לנהל את בועת הסייבר, הם לא מעוניינים באמת.
הם מעוניינים בחוויית האמת הסובייקטיבית של אלה שנמצאים בבועה. זה הכל. חוויית האמת הסובייקטיבית, שהם מאמינים ויש להם חוויית אמת סובייקטיבית, אז הם יצביעו כמו שאנחנו רוצים. זה יותר קרוב לרגש מאשר לאיזושהי בדיקה של נתוני מציאות. ויש כאן סוד שאנחנו כנראה לא מבינים. לא מדובר כאן על להבין את האמת. מדובר כאן על ליצור חוויית אמת אצל האנשים שמהם אנחנו רוצים את ההצבעה שלנו. וזהו, ואת זה ניתן להשיג. ועכשיו אנחנו מתקרבים באמת לסיום, אז אני רוצה להגיד לכם שמאיפה לנו שאנחנו שונים מהם. אחרי שאמרנו את כל זה, מאיפה לנו שאנחנו לא תמונת ראי של האנשים שאנחנו כאילו מטיפים נגדם? וכאן צריכים להיות לנו קנה מידה, צריכים להיות לנו אמצעים בשביל להבחן את ההבדל הזה, אם באמת יש הבדל. ואני רוצה להציע שני קריטריונים שיכולים להדגיש את ההבדל הזה. שעושים קבוצת סייבר אחת לקבוצה סגורה, רחמית, וקבוצת סייבר אחרת לקבוצה פתוחה. שני ההבדלים האלה הם כאלה. היכולת שלי לשאת, להכיל ולהקשיב לאדם שחושב אחרת ממני, שנמצא בקבוצה שלי, היכולת שלי לעודד ולהקשיב לאחרות, היא הופכת את הבועת סייבר שלי לפתוחה. כשיש אנשים אחרים בתוכי, שחושבים אחרת ולפעמים מעצבנים אותי, זה כאילו שהם פתחו אצלי שגרירות בבועה הזאת. וכתוצאה מזה אנחנו יכולים להיות יותר בטוחים שאנחנו לא נסגרים ולא יוצרים אויבות. והדבר השני זה הנכונות לפגוש אחרות. גם בתוכי, גם בין אנשים, הנכונות לפגוש אחרות, כמובן שיש רווח ענקי מלפגוש אחרות. אז למשל בקבוצה שרוברט תיאר בהתחלה, הייתה את האחרות הזאת, שהם הצליחו להגיע דרכה לשיח, שאני רואה את זה כמשהו נורא חשוב, יכול להיות שאפשר היה להגיע ליותר, אם אולי עובר לאי אחרת, אבל זה מדד שאני הייתי מציע אותו, כשני המדדים שאני מציע אותם כהבדל. אם הם מתקיימים, אנחנו יותר בנחת יכולים להגיד, שתפיסת המציאות שלנו לוקחת בחשבון מורכבות, ושאנחנו רואים באופן שקוף את העוול הפוליטי שעלול להיגרם לנו. עד כאן, לכאן הגענו. עכשיו שלומית, אנחנו... אוקיי, זהו. אז תודה. ביני לבין אבי כבר נוצרת מסורת לא נעימה שאני תמיד מקצרת לו את ההרצאות. אז דבר ראשון, נורא תודה אבי, גם תודה על הגמישות ועל ההסתגלות עם הזמן, ותודה לכם על אותה גמישות והסתגלות, ואנחנו לא נקיים דיון בגלל השעה המאוחרת, אבל אני מאוד מודה לכם שוב שבאתם ביום המרגש והמתוח הזה, תודה רבה. ותודה רבה לגילה ולאבי על הספר הנפלא הזה, ובואו לאכול, נשאר אוכל.